יש אנשים שלא רק חיים, הם משנים מציאות. הרב פרבר היה אחד מהם. הוא האמין שאפשר לחבר בין עולמות, לשלב חרדים בשוק העבודה, לשלב חרדים בתרומה למדינת ישראל, מבלי לוותר על הזהות החרדית. זו הייתה הדרך שלו. לא כולם הסכימו איתו. בעבוד רשעים רינה התפגר הגייס הבלזאי יעקב פרבר, כך דיווח יחיאל בלוי בקו ההגנה על פטירתו בפתאומיות של אברך חסידי שהקים מסלול לשילוב חרדים בצה"ל. בן 32 בלכתו, הותיר אחריו 5 יתומים קטנים ואלמנה צעירה ויתומה, אף היא. אבל הוא מעולם לא הפסיק להאמין, לא הפסיק לבנות ולא הפסיק לחבר בין אנשים. ואז, בגיל 32 בלבד, המסע שלו נעצר. אבל הדרך לא. הוא הותיר אחריו אלמנה, 6 ילדים וחזון שאסור שישאר יתום. עכשיו זה התור שלנו, לחבק את המשפחה, להעניק לה ביטחון ולדאוג שהדרך של הרב פרבר תמשיך. לא רק לתרום, להיות שותפים ולהמשיך את המורשת. שומרים על המשפחה, ממשיכים את הדרך ועושים את זה יחד.